ואנחנו אומרים עכשיו שלום ולילה טוב לחברת הכנסת שרן השכל, שלום, לילה טוב שלום לך. שלום ולילה טוב גם לכל הצופים. יום קשה ומתוח עבר עלייך, מה? כן, התחיל בבוקר, בסערה באמת שפתאום אני מגלה בדרך העיתונות, שדודי אמסלם מגיש נגדי עתירה בבית הדין, שמנסה לסלק אותי מתוך המפלגה שלי. תראה, אני הייתי בטוחה שזו איזושהי בדיחה בהתחלה, לצערי הרב קיבלתי זימון להגיע מחר בשעה 12 לבית הדין של הליכוד. אני מקווה מאוד שהוא יחשוב טוב וימשוך את זה לפני שאנחנו נשב ונדון בעתירה הזאת. את באמת רואה, אני מניח שהתייעצת פה ושם ייעוץ משפטי לקראת הדיון הזה מחר, יש סיכוי שמה, שתמצאי את עצמך מחוץ לכנסת? תראה, כמו שאמרתי לפני כן, בעבר שלי הצבאי הייתי לוחמת קרבית במג"ב. אם מישהו יפתח מולי חזית, הוא ימצא את עצמו מול מלחמה עיקשת. אני יודעת להילחם, אני לא אוותר על הדבר הזה, אף אחד לא יוציא אותי מהבית שלי, בטח ובטח שלא מהמפלגה שלי, בייחוד כאשר, אתה יודע, לזכות 4 פעמים ברציפות, במקום הראשון במדד החירות, זה באמת מראה לך על איזושהי אידיאולוגיה, על השמירה של הערכים של הליכוד, המפלגה הלאומית-ליברלית, מפלגת החירות. חברת הכנסת השכל, אבל את יודעת שאת חלק מנבחרת, את חלק מקבוצה, וכדי לקיים את הכללים האלה בתוך הקואליציה, מה לעשות? צריך משמעת. אתה צודק ב100%. צריך משמעת, אנחנו משחקים בתוך קבוצה הרבה פעמים, יצא לי להצביע על חוקים שאני לא שלמה איתם ב100%, וגם לא עומדים בקנה אחד עם העמדות שלי. אז הנה עוד מקרה כזה, גם חוק המרכולים הוא כזה. אנחנו פועלים בתוך מסגרת. המסגרת הזו נקראת ההסכם הקואליציוני, ובהסכם הקואליציוני אמרנו, אנחנו לא נוגעים בענייני הסטטוס קוו. כל נגיעה כזו או אחרת משמעותה למעשה קרע בעם, כמו שאנחנו רואים עכשיו, שנפתח שוב פעם השסע החילוני חרדי עם הרבה מאוד הערות, אנחנו זוכרים מה קרה בשנות ה-90. אבל אולי אמרו לך שהבעיה היא בעצם בפרשנות שאת מעניקה לחוק הזה, שמבחינתך הוא שובר את הסטטוס קוו. אבל אומרים בשס, זה חוק שדווקא בא לקבע את הסטטוס קוו, ומי שפגע בו זה אותה החלטה של בגץ. תראה, החוק הזה בסופו של דבר כופה אורח חיים מסוים על אזרחי ישראל. הוא מפלה בין עיר אחת לעיר אחרת, והוא מפר את הסטטוס קוו. יש בינינו איזשהו הסכם, לא מדובר ועדין על חיים במרקם, בין חילונים לדתיים, לחרדים וכולי. המרקם הזה, ברגע שאתה נוגע בו בחקיקה, הוא נשבר. ומה עם תחבורה ציבורית שמתחילה לצאת לפני שבת? זה לא שבירה של הסטטוס קוו, אז אולי כדאי לטפל בזה. ומה עם נישואים שמתחתנים בחול ומגיעים לפה ומקבלים את זה? איפה למרות כל הטיעונים המאוד חזקים האלה, בכל זאת קיימת המשמעת הסיעתית והשליחות שבאת לכנסת בשם תנועת הליכוד, ואת צריכה במידה רבה לבצע את רוח ההחלטות. גם כאשר אני מגיעה עם חקיקה שלי, שמספיק שאפילו בדרך עקיפה היא נוגעת באיזה ענייני דת ומדינה, אומרים לי, לא נוגעים בזה. יש הסכם קואליציוני, את הסטטוס קוו לא משנים, זה עלול להפר את הנחת בין חברי הכנסת, וזה עלול לפרק את הקואליציה. אז לנו לחברי הכנסת אומרים דבר כזה, אנחנו לא יכולים למשוך את זה לצד הזה, אבל כשהחרדים באים בעיתות משבר, ומנסים לסחוט מהקואליציה איזשהו הישג, והמשמעות של ההישג הזה היא קרע שנוצר כרגע בה. למה המילה סחיטה? אבל את יודעת, שמתייחסים כל הזמן לחרדים במושגים כאלה, קצת מקומם אותי, אני מוכרח לומר, ברמה האישית, זה ציבור שמנסה לדאוג לאינטרסים של של הציבור, חברי הכנסת החרדים. וזה לגיטימי? לגיטימי לגמרי, כאילו מבחינתם. לגיטימי לחלוטין, וגם איתם אנחנו מצביעים, אם זה בנושאים של חינוך, ואם זה בתקציבים, ואם זה על חוקים של גיוס וכו'. אבל החלטנו לשים מסגרת, והמסגרת היא שלא נוגעים בסטטוס קוו. Okay. הם לא יכולים לשחק עם זה רק לצד שלהם. ולכן אנחנו רואים שיש איזשהו משבר, כל מיני משברים קטנים שקורים כרגע, ויש אנשים שמנצלים את החולשה הזו כרגע. אני, זה חוק שאני לא יכולה להצביע בעדו. הוא חוק שלמעשה לוקח את המנדטים של הליכוד ונותן אותם במתנה ליאיר לפיד. אנחנו רואים את זה בשבועות האחרונים. ושאלה אחרונה, בקצרה, בסיום היום מחר, שרן השכל עדיין תהיה חברת כנסת? כן. אני לא אוותר על המקום שלי בבית שלי בכזו חלוט. פעם מגבניקית, תמיד מגבניקית, את אומרת. לחלוטין. תודה רבה לך שבאת אלינו, לילה טוב. תודה רבה, לילה טוב.